השאלה הבסיסית היא, האם חיים קיימים מחוץ לכדור הארץ? מדענים שנקראים אסטרוביולוגים מנסים להבין את זה ממש עכשיו. רוב האסטרוביולוגים מנסים להבין אם יש חיים מיקרוביאליים על מאדים, או באוקיינוסים מתחת לפנים הקפואים של ירח צדק, אירופה, או באגמי הפחמימנים הנוזליים שמצאנו על טיטאן, הירח של שבתאי. אבל קבוצה אחת של אסטרוביולוגים עובדת בסטי. סטי הוא החיפוש אחר תבונה חוצנית. ומדעני סטי מנסים לגלות עדויות שחיים תבוניים במקום אחר, השתמשו בטכנולוגיה לבנות משדר מסוג כלשהו. אבל מה הסבירות שהם יצליחו למצוא אות? ממש אין ביטחונות כשזה נוגע לסטי. אבל משהו שנקרא משוואת דרייק, שנקראת על שם פרנק דרייק, יכולה לעזור לארגן את דרך החשיבה שלנו על מה דרוש לגילוי מוצלח. אם התעסקתם עם משוואות קודם לכן, אז אתם כנראה מצפים שיהיה פתרון למשוואה. תשובה נכונה. משוואת דרייק, עם זאת, שונה מפני שיש כל כך הרבה משתנים לא ידועים. אין לה תשובה נכונה. כשאנחנו לומדים יותר על היקום והמקום שלנו בו, כמה מהמשתנים נהפכים ליותר ידועים, ואנחנו יכולים להעריך תשובה מעט טוב יותר, אבל לא תהיה תשובה חד-משמעית למשוואת דרייק. עד שסטי יצליח. או שמשהו אחר יוכיח שאנשי כדור הארץ הם התבונה היחידה בחלק שלנו של היקום. בינתיים זה ממש מועיל לחשוב על המשתנים. משוואת דרייק מנסה להעריך את מספר התרבויות הטכנולוגיות בגלקסיית שביל החלב. אנחנו קוראים לזה N. עם מי שנוכל ליצור איתו קשר, וזה בדרך כלל כתוב כך: N שווה R כוכבית. כפול F של P, כפול N של E, כפול F של L, כפול F של I, כפול F של C, ולבסוף כפול L גדולה. כל הגורמים האלה מוכפלים יחד, עוזרים להעריך את מספר התרבויות הטכנולוגיות שאולי נהיה מסוגלים לגלות עכשיו. R כוכבית הוא הקצב בו כוכבים נולדו בגלקסיית שביל החלב במשך מספר מיליארדי השנים האחרונות, אז זה מספר הכוכבים בשנה. הגלקסיה שלנו בת עשרה מיליארד שנים, ובתחילת ההיסטוריה שלה כוכבים נוצרו בקצב שונה, וכל משתני ה-F הם שברים. כל אחד צריך להיות פחות או שווה לאחד. F של P הוא השבר של הכוכבים שיש להם פלנטות. N של E הוא המספר הממוצע של פלנטות ניתנות ליישוב בכל מערכת פלנטרית. F של L הוא השבר של פלנטות בהם חיים באמת מתחילים. F של I הוא השבר של כל אותן צורות חיים שמפתחות תבונה. F של C הוא השבר של חיים תבוניים שמפתחים תרבות, שמחליטה להשתמש בסוג כלשהו של טכנולוגיית שידור. ולבסוף, L מקדם האריכות. בממוצע כמה שנים המשדרים האלה ממשיכים לפעול. אסטרונומים עכשיו כמעט מסוגלים להגיד לנו מה התוצר של שלושת התנאים הראשונים. אנחנו עכשיו מוצאים פלנטות כמעט בכל מקום. השברים שמטפלים בחיים ותבונה ותרבויות תבוניות הם אלה שמומחים רבים מאוד טועים בהם. אבל אף אחד לא יודע את התשובה בביטחון. עד עכשיו אנחנו מכירים רק מקום אחד ביקום, בו קיימים חיים. וזה ממש פה, בכדור הארץ. בעשורים הבאים, כשנחקור את מאדים, אירופה וטיטן, הגילוי של כל סוג חיים שם, יראה שהחיים יהיו נפוצים בשביל החלב. מפני שאם החיים התחילו פעמיים באותה מערכת שמש, זה אומר שזה היה קל, ובהתחשב בתנאים הדומים במקומות אחרים, חיים התפתחו. אז המספר 2 הוא מספר מאוד חשוב פה. מדענים, כולל חוקרי סטי, נוטים לעשות השערה גסה, ולהכיר בזה שישנם משתנים לא ידועים ממש גדולים בהערכות האלה, כדי להגיע להתקדמות. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים ש-R כוכבית וה-N של E הם שניהם מספרים שקרובים יותר ל-10, מאשר נגיד ל-1. וכל מקדמי ה-F הם פחות מאחד. חלקם יכולים להיות הרבה פחות מאחד. אבל מכל המשתנים הלא ידועים האלה, הבלתי ידוע הכי גדול הוא אל. אז אולי הגרסה הכי יעילה של משוואת דרייק היא פשוט להגיד ש-n שווה בערך ל-l. המידע במשוואה הזו הוא ברור ביותר. אלא אם כן, אל הוא גדול, n יהיה קטן. אבל אתם יודעים, אתם יכולים גם להפוך את זה. אם סטי יצליחו לגלות אות בעתיד הקרוב. אחרי בחינה של חלק קטן מכל הכוכבים בשביל החלב, אז אנחנו לומדים שאל בממוצע חייב להיות גדול, אחרת לא היינו יכולים להצליח כל כך בקלות. פיזיקאי בשם פיליפ מוריסון סיכם באומרו שסטי הם הארכיאולוגים של העתיד. ובכך הוא התכוון שבגלל שמהירות האור היא סופית, כל עוד שיתגלה מטכנולוגיות רחוקות, יספר לנו על העבר עד שהוא יגיע לכאן. אבל בגלל שאל חייב להיות גדול לגילוי מוצלח, אנחנו גם לומדים על עתידנו, בעיקר שיוכל להיות לנו עתיד ארוך. פיתחנו טכנולוגיות שיכולות לשלוח אותות לחלל ואנשים לירח, אבל גם פיתחנו טכנולוגיות שיכולות להשמיד את הסביבה, שמשמשות למלחמה עם נשקים וטרור ביולוגי. בעתיד, האם הטכנולוגיות שלנו ייצבו את הפלנטה ואת האוכלוסייה שלנו ויובילו לחיים ארוכים בשבילנו, או אם הן ישמידו את העולם ואת תושביו אחרי הופעה קצרה על הבמה הקוסמית? אני מעודדת אתכם לחשוב על המשתנים הבלתי ידועים במשוואה. למה לא תעשו הערכות משלכם למשתנים האלה, ותראו לאיזה אין אתם מגיעים? השוו את זה עם הערכות של פרנק דרייק, קארל סייגן ומדענים אחרים, או שכניכם. זכרו, אין תשובה נכונה. עדיין לא. להיסטוריה מרתקת הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.